שדומים אנחנו שניים שירדנו לתבל לחפש שם בינתיים את הרע המשתולל ממרומים ירדנו שניים נדהמים מן המראה זה לא נראה כמו משמיים זה הרבה פחות יפה אז הלכנו וטיילנו בין רעים ומושחתים לחפש פה דרך רשעים מה ראינו בינתיים כל אחד הופך זאב וטורפים אחת ושתיים לא חושבים שזה כואב וטורפים אחת ושתיים ונוקסים בלי להבחין אך מצאנו דרך רשעים טק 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 אז חזרנו למרומים משליחות האלוהים לא מצאנו דרך צדיקים לא חיפשנו דרך צדיקים טאק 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 טאק